Okay. Und dann so beim Indien. Sein Nissen duschen bei Weiß. Ich habe selbst an Zahle Ischies, am Schamanit. פעם אייבן דום וואטר נח אמיתן משחזר זן דם שיר פנחתן דה שיר פן מסמת נחתן גם צי משחזר זן דף מציין דיגה ביסל אין וואטר מיצר סמאלה פן מגילה ומעל תקה דה מגילה פן דמנס תקה אף פן זוג נח הפור קלייני כעת נתקן יום השואה והגבורה גירת בעריך הסנחת בדה שיר הפברית אין בדה פרידיגה צווי קלייני שיר מפידיש Wir suchen noch ein paar Nekides in Dominion. Tag hier mit Nechten, ich rede Barach Moishe, es Jurzat, mit Greta Sachfin, bei Joel Moishe, Barach Moishe, auch bei Seinen Akdoishim. Tag hier darf man geben ein Bruche, von der Chushe und Kinder, Chushe Goyle Sariel, der Kies Joel Ruf sang gesehen, das ist ein verzartischer Ingerischer Ruf in der Reim, Abad Varam, ממש בגן סדוס, שר התויר, אין גודל נשאס, אין דלת חלק שכנורך, אין זם ברידר, חכים את ידוע, וסגרוי סנפיפת חלק שכנורך, וזבי דפיר, איש המחנאי ואיש על דיגלוי, אין דאנדר הצווי, רב שום לייזר, וסבא ויסטר, איד אוהב את השם, אין רבליפה, גלונגן המנש, אין דאר לקינדר מדעייניק לך, אין ברוי שמה וצדק בחמר שמי זה שליטה, וספיר זו זה שייניקי לבנאי בק, דאי אפשר אלפן, alle sollen mazliach sein. In dem Schiff von Rebensrein, wo es hat man, wo es ein Ungern weiter, wo es auch zusammen die Jüdischkeit in der ganzen Welt. In der Tag gesagt, am Tag des Akkoidisch, in der Zisruhl, in der Chitzlur gezocht, auf Häufen keine Sonne, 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 auf Häufen מראה את תקף עם יום השואה והגבורה שנראית בעריכס, הוא מחל נקידה זמן משאלה זכן חזה צחיבה בדרך ועם פוק דפוקדתי זה זכן שחזה צחיבה אז הוא הביא דם את זה גבין דווקא את הדור המיטבור, את הדור די, את הגרסת המנשי פי דבלת מתמוהי שרבי נצזמן, זה גבין הבחין לפן איכר פני הצסרול זה מזוייך גבין סכימה פני הצסרול, זה גבין המיטבור עם הכניע גבין דעלה קליפס דורת, זה מזוייך גבין סקדיש הצסרול או בצס ישרול, מה משום זה נג'ו איך הגבין? אין דווקא דה קינדר, דה דור שייני, ישיע בנין, בסוד משיח בן יוסף, מדגן צורלם, דה דור בועי אורץ. וזגן עסך קלנר, זיים זו איך הגבין ציירת ישרול כפשיטרי. אם יש רבין את פשטנן, עד ישרול כפשיטרי, דו סנמרפין קדיש עשיירת ישרול וסגבין המדבור. או באלסי בדרך נוער עליל, דה ויירס פינדור המדבור, אומן נשכן הסוג, אז זה סרדו יצגדיו זון. באמס עומדדור המיטבור גזעים איזה ערבת האויגן,
אז דווקא נרצה סרול כל הגוד מחבר ריצה גוד למנם דגן, זה אינדה אלכה בוינס ברוכניס וגשמיס, וסזן בבי זריש בי שייני וחילי, וסזן עמת. אם כל זה, דריכתי גדה סטרף משר רבי נפשטיית, אז הגיע הזמן גאילה סכם דף מגיים את פימס הפשיט הזה נשמח החשבוינס, אם וסזן את זן, אם בסריף השילוב העין גם שמעה לי מפסיד. אבל, למה עשת סרי גדף זן? אז זה זן תוך גבין, פאר דה לאגם גלייבט לחויר אסך אסך גרס רמנט שפיננט. מי דיין בזרוף וזקס פניון זה גני פראי, אבל זאת אין כדוי שאלי נסער פעמר לו דגרס את המנט שספרו משכן הסוגה. אין דף כזי מדגן סדור, בצעי דקום זה לחויר גשריג נשתגי נפר ציסול, אבל אין לי לדיין אלה למה שאין אברויוס, דמצ ודמצ התוזה כי כתזו השם ישמרייני. מבחינה גש מיסיס לחויר נשגי מרף הזיך הדו נרצ ציסול. אבל נגדף תום ריח הקוידש צביס נדהם מסע בארצי אין תהיה פלייטו. אבל בעוב דוחח מס חכומב, אם מבחין ארוך נסידור תוך כבין השם ישמר העניין, אמריקה, או בנרצו לתוזקיק בפשטס ארגר, אום זה בצדיק במשפט גשרים. אבל אם כל זה גבין יחיד הסגיר שם גשרים גניין, אז הגיע הזמן כאלגרס ודף נרוף גיין, אין הסיום כאילו לצאת נעים ציגן את השלף עם קיין מגורניש בסרף של דור פסאי ודף נצרי כמן, אוף אז הגמיין הוא איפה מדרייב שתביל הזה, איברסת נשוי חזן את מיילה וקפל, איברסת זוי חזן את מיילה בלבן, אם המיילה בסרף של דור אתה כזוי גבין מזיקים מדון פרצי סרול, סאי ונוחדם, אין דייב זן גבין נעצו לפני כתחיל איזן ניסל גאום, עד גזייר נשגבין הפרצי סרול. ממילא עידוס גבין דה עניין דף כדי גרוי סמנשן, בצעיד כבי משפט עמדה גשריג נשציגיין, ועל עבד את תויר השתי תפאר ארץ סרול, דה גם צמר לפני ארץ סרול לנובה על סלף סיסי דה תויר, דם את מסיקיק תוס פארן דיין אסיס פקרת, אובר מצד שייני אי לבי לדיבר לקים חיים די יחיד הסגיל את מגשפה שתן הפקרת נאי דווקא לפי הצסרול אפילו הסקיק תוס הזו בסויפי של דובר ומזה טענת אז דווקא כמציין תאי צסר את דבר השם ראשונם איז מומש כאן הסוג הזו ודמונס ודווקא דה גרוי סמן שם לשוי חי גבי נורצי קדיש עשה צסרול או פסח הגרסר אופן או בצי הצסרול כפשיט תבודו סידה איך סתם זה נישוי חי גבין אין דווקא דה קלנר הדור עוד זוי חי גבין צידים אז זו איזה מריף תסון סרט נא, מרום שכן הסוגת. אין עזוי בידמס כן זן, הסינורא מסרס כלפיין צו, באמס יסגן בדרך נוער עלי לסרט הזה סייבי גדב זן, איזן כנוך זן סגבין בדרך נוער עלי, לזה יתס גדב זן. יזוג אלום דבור דחת סמפין קוצקר, דקוצקר גזוקת, עד דור עמית בו דמרגלים, דאי לגי גרוי סמנשן, סתק גבין הביט הרטוס, אבל מרד פין גרס תמנשן, סמגעת הפוש תחשב. בפרט הזה מקיקת עם פנימיאס, אין קדיש עושה צסול לתחגבין אחוי רסך מרדות. אבל הקפונים לעניוני ניזוק בקוצקר, אז אם גאת החש פקרת, לא מה זה מגביס מה שרבי נדף כן נשאר גני הצסול. מה שרבי נדף תוכלי במפרד סיקיור. לא מה זיץ במפרד סיקיור בסילת דבמיניס ובמה שרבי נדו סימר פני הצסול כפשיטה. זוג תל אחוי על פסייך לתן זה גבין גרחת. אבל פירטוס דקוצקר מסתום מפשטי דרי בשתובסה. אין הדרייב שאתה אייס גיין אפי רצול כפשיט את תומו נשמח את החשבוי נס אפילו על פסייך לקיק לצוס גרחת. איז ווסת גמיין דר קוצקה מדרות מסתומה, ספסה שאל, אבל זה פשטה, דרייב שאתה פשטה את בסר אפילו פמוי שרבי נפנה למן. ווסת פשט פנים. דבורת מסתומה, עוד מסתומה דר קוצקה גמיינת, הסידוע וכיח, סיכן את הכזן, עשה את הכזה גדב זן. אייב שפשטייט בסר, אבל זה היה עמדה הסטויר, אם זה היה קופ לייקפון, זה היה קרם וסטרוס נשים. אם סיניש גמיין קנטו, אז זה יקימן, זה מקלום פש גזינדיק, מקלום פש ננש גבוה, אבל זה הלס דוס החי לקפינם תוכנית, דוס החי לקפינם פלן, אז זה יקימן. זה יקימן. סידוע עזה ואיק ציזום. אם סידוע ואיק ציזום, אז נאי, זה תקי גמיין הטוס. wenn die sie nicht gewinnen bei der Echner Rallye, das ist ein Yoga-Tabchir, aber kaputt mit mir, sagt, in seinem nicht gedacht warten, in seinem Tag besser gewinnen, wenn man gar nicht daran gerufen hat, als es ruht, aber viele mit Ordem verlieren, Moshe Rabbeini. Auf dem sucht er Mistume, weil er sich Mistapek, in Mistume er mehr neut als der zweite Weg. Aber er war der Kotzka doch nicht in dem Kloß, kein sein, als er der erste Weg, als er alles bei der Echner Rallye, in seinem Tag so gedacht sein. In seinem Tag hat sie getroffen, in seinem Klompastabair, in seinem Klompastabair, סבל למעשה עשתה כזו יגדל זו. אז זו יש בין יוני אני אוכלת, וזה מירד מודעינים שרדו איבר ככה זאת, ועד הקם הזוג נסיגי נטוס, דקה ואינגדם, אז רגע נקנה בכנשגית, דווקא דייבסם זו יחגן צמת לא יפנפי צול זה לניסל גרום, אובר, סידו אנדר וייקוח צזוג, עשי בדרך נראה לי לה.
sin ich kan aweire sin ich kan oine ich mit klompasta aweire mit klompasta oine ich aber la masse i do sahaylik fin dem tochnit azoy sahaylik fin dem tochnit azoy ze kimen in dus gemein de khavle moshiach dem khamis go gemugag belzu at bakhlamish gewol zung auf de lager se khavle moshiach weil der rabain hat schon mamte gewen der besagt mo ze tandes galten aber la masse ze kurs zugen la masse kemen mamte gzan a filan vi ru im kolsch kan zakh bet khazal zung aber da kemen mamte gzan Aber in der Maße, wenn man sich in der Hebel Moschiech, in der Hebel Gemugel, in der Genug der Lage, wo du sie gewinnst, in der Hebel Gemugel, ob man solche gewinnt, uns gewinnt auf 40 Uhr. Wenn man solche gewinnt, sie das Schalte der Gehle, wo es leider, leider auf der Gemeinde mäufen, aber so wie bei Scheine, aber jetzt warten wir auf die Gehle als Schleime, wo es dann bekommt, Mama Schein, bedu, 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 Reif der Elf mit Kurve, man sucht uns die richtige Schilden für Moschiach sind keine. Und du noch ein bisschen mit das am Melech warte mal, alte später in der Megille, bis zum Schachzer sein, alte Schirr von der Heute ist zwei zurück. Mitzwe, Reif schein, Tess, schlo Jöchel, tu mit Trimme. Ein Mensch, was sie tun, tu und schessen Trimme. Isa, Kudish Buch, schlo Jöchel, koin, tu mit Trimme. Schneemar, ich, ich mit der Ahren, mit Zirr, so, wakudish, mit Jöchel, hat er schon hitter. Ist so Sachen, wo sie gehen nicht am Mikve, mit der Warten auf dem Cesar Kachubim, so Sachen, wo sie noch Sachen, wenn es sich hat Zuriya, Zia Azor. Mit Schorsch am Mitzwe, der Trimme nicht Ras Koidesh. Kudishim ist ein Arbe auf dem Trimme. Kudishim ist nicht genick der Cesar Kachubim, mit der Warten, bis er bringen die Kapur am Morgen. Aber Trimme kann er essen, gleich bei Cesar Kachubim, Trimme, aber Trimme ist auch ein Koidesh. Aber fahr dem Mikve mit dem Cesar Kachubim, tu und nicht essen der Trimme. Verwus war Eipich ja Trimme, war Timme ja Eipich, weil der Timme ist der Eipich von der Trimme, was heißt Koidesh. ואולי נזוג את הספר החינך ליקר לאג לכל השם בקודש וזה שלא ניזום מנתים מעין הרוי ליגה בדרך משם וכל שכן לאוכל כאיך ינם שלכם שמלך במגיל ואין במצע קדמס זו זה פשט אבל דרך הסוד זוג תר שהכלי שאני שלא משבטים שהיה פשט דיבור לשון אור שעזוב אם בא לקרים מצורים אם שוב מלכי למתים ומתים נגו עם ניגה בני יהודום מחמס ראה פשט בוים הוא יש לשם שבקודש לא יש לך ותרים עד שסק מתוב מתמוס לכן אני נתן לסלקה לנו מנזום לך ולאוכל בתאר זוג תר די תימה את חושב גבוהו סתם תומה. יחזוג את בתוי סביר, למושל, אבל קרי, איזה אוכת פלט נזן קדישה. חודש כבל קרי, כן, זה נוסע אפילו נוחה המצווה. אבל כפונים, שאין שפשנה, דה בל קרי, היא כן, אני משכה שם פרובלם, סוד פסירת, בפרט המזוג את הקרי, איזה אוכת נור נוח דם בסבוסת גטין המצווה, את חוות אני משכה פרובלם, אז זה שאין שכה פרובלם, אבל נוח דם דף פנמיק, ומדחו מצסק החומים, אם פרד מכנסת שעסן דה אלי גטרימה. היא בפרט עזוב, וסעזוב, ומשה מזרגן נסח מלזיהו הפרובלם. עזוב, ציעזובו, אבל קרי, זה אגבי סתים מפי חטף ונצר דס, וזכן כן הנג'ם בקדישה. אבל עזוב, ציעזובו, איזכן מסידף נשען אפציאל. דוס זה האוינש ונגזן הווירס ופגם הבריס, או תבקים, או ציבקים נשן לסעת מפין המחזר, ודוס ותון גריפן זו, ועל זה הדרך זוב, דוס אוך זכן מסידף נשען, איזה ודה דוס הגרסר התים, וסיקים פתקור ומחילי, La kapunem is far de mikve mit nses is far de kapur kenen nesen kudishim aber viele trimen wo sie weiniger kenen nesen far de twile mit nses kachovim im mikolsk mit zeure wo du sie schon hore wo du sie noch ärger wo sie da parari bei der ganze talich von da aus steht in teure in no demens kenen resten no demens kenen resten trimen da ke bringt de sachen nie geben na juda um de juden von kris sabris war doch hat ungriffen des fuma durch im nie geben na juda mach mich rein mit zwei speis pai reis dinem shel yoch al zot trim ayid a fil er zrain tun shes trim izra kodesh buch shel yoch al zot trim bekirim zel bezach bekirim shnem al zot yoch al kodesh mishor sham mit sefer buska kodesh buch yid ken an de krest tzadik in usat koach nis gold verstehen aber du yichides gile sidu bayiden us ken am unsa sacha gresere dage fin kanem elemai אז צאת שתין, צאת שתין נשומס, אם בדרך כלל די נשומה מתנגיף גאי צזמן, די, מי לצאת שתין, וזדווקא די משפוחה, די גיפים, די נשומס, די קנן. אם לא שזך מוספי לקורך שפיקח, בגוין הפיקח האוי בחוכם, וזה היה גרויס, או בידע זך לבזם במינון הנכון, אפילו מתחוכמה, וסעזו יגיד, או במסיתוי מאוי ושציגית, זה זוכ נשגיד. ואף ידע מום, ידע מולום ביטלינס ושניין נשאלס. וזו כמו ישר רבייני, אף אני רואה את זה, וכך איך ולוחת. In Sidu Adai, am Moshe Rabbeinu hat gemägt, mischam und schambikin, afilu bekinne gedoide. Aber was das afilu hat gemägt, hat er sich getein. In Kakudishbuch, Ivdil, Wusse, Malas, Begdische, Zele, Malo, Meze,
beim bekdish as in bekabun sitrim im masres beim bekdish des sul as chun im sul dis lamas gan gekuz wie beim dishel bekdish bekana ve sul im avus buch ab der an daf ke zer aron ant sta ke oit she begvire ke yudi de bkhine fun oit vu da weis el keine dus zana koin ana koin dus oit oit di zochet fun de mide so sie gewen schor schon begvire de scheibet leibe seine begvire aber oit dis nimmt da gewon seit oit she boit lag boim mos nimmt da gewon הגפונים ואירם ויסוד עלות בקדישות סמל לגדולה, ונסתביני נוסינו המחלויקס, לא דרש איז נובינג דה אייגל, וניש דה אייגל ולפניש גמיין דה כהנים, ולפניש גמיין דה בחוירים, הבחור לאוביף. אבל בפשטס ודרשוי נמצן זוהר הקודש עושה שקשה יחס, ללא שום קשר. פי מתנטויר אופנסאי וציגני מדעבוי דפים בחור לאוביף, נורמטיבר גם דעבוי דה פרגביסה שייבת. אידי שייבת ולפניש גדב זן שייבת ריב מזה מוזדלייקט, So the gedav zan de bnai moishe zay mus da leikt, in der Eifstadt is a game for the kinder fin aana koin. Zotsch ka scheiches. No, si du a nae chidish, wussi nes chadish gewon, a nae sort kidishe ba makas bachoyres, fin peter rechem, a bachor le imoi. A zay volt in gedav zan, ba dinen de koanem, a zay vi an de levim, in dus mus da leikt ban aigli, is am dus auch da leikt, in dus a riba zu de levim. Al kapunem, is du a darge fin kidish as Yisrael, is du a darge fin kidish as Kohanim, fin kidish as Levim, ונצטביני לאורים טרים של יסול זה הרב שמשלות במחסה ועשה פנימית. ואף על פי שיסול כדוי שמיים נוסיף כדוי שיסול השם על ידן זה נאיליק, אבל לגבי מתנס קין, אייס זה הזור, כזור נחשבי למתנס קין, וראים מסגוד לי יש לאב בין קדישה לקדישה, אז אם אתה מבדם בין קודש לקודש, ולי יום כקוין דמל נסיש בקדיש בו, אז תו דרגסים לקדישה. תיקל זן גרס אפין עם קוין. אבל פארן קוין ידוס גיט פדיר דוס נשקי, תראי בשתבי ספעיד נאי נבוסי גיט פעים. די גרויס חושה וזך פי מתנס כהנה, די סגור חושה וסגור גיט פעבר סדף הסובן. פדיר דוס נשקי, תגיד ראי נוצה זן זך. סימנתי שזה רמר פי נרדיק כזה רמר פי נאים. תראי בשתבי ספעיד פעיד ראי נבוסי גיט פעים. זה מיינתי שהגיט זך, בוסי גיט פעיינה, מיינתי שעסי גיט פדיר. Okay, morgen machst du dann die Mitzvah von Andrei Spe Alef. Ich hoffe, du suchst noch ein bisschen weiter, dass du es bestimmt schon auch losen auf der zweite Mal. Okay, der Megillah ist noch losen auf der zweite Mal. Reif der 11. Tage, und so ist uns alle Yeshias, der Kedusha, Ashoye, und sagen, Melissa Yoshe Feinz, also sind sich mit Kadem, sind auf jener Welt, wir dürfen umkommen, aber so nicht vergessen von uns, in meine Zierische sind auf uns, und da kann ich bis Chissam auf Besuchung in Zerzesul, aber wir sollen solche sein, Zerzesul als Schleime, Zerzesul soll sein in der Schlitte von der Erdliche Jidnische Amateur in Mitzvahs, Berushis, Malkaini, Berushaini, Mashiach bin Yosef, Mashiach bin Duvid, solche sind alle Yeshiyas.